ממשיכים עם ערוץ 20, זאת אומרת, לא אנחנו, אנחנו בערוץ 10. אנחנו כבר יותר סביר שנחזור לערוץ 2 או נעבור לערוץ 1 לפני שנהיה בערוץ 20, והנה קיבלתם שיעור גם בלוח השידורים וגם בלוח הכפת. אנחנו ממשיכים עם קטע ששודר השבוע בערוץ 20, קטע מראיון עם שרה נתניהו שישודר במלואו ביום שלישי לקראת יום האישה הבינלאומי. באמת, עם כל הכבוד לשרה, תשימו לב דווקא למראיין, לראש בעיקר של המראיין, כי הרבה אנשים התעסקו בחודשים האחרונים בשאלה איך ביבי רוצה שהתקשורת בארץ תראה, וזאת בדיוק התשובה. היו ביקורים היסטוריים ומוצלחים מאוד. וגם עם רעיית נשיא ארצות הברית, מלניה טראמפ, ביליתי שעות מאוד נעימות, ושבהחלט תרמו לידידות, לא רק בינינו, אלא בין המדינות. וגם בסינגפור ובאוסטרליה, שאנחנו עכשיו ממש יוצאים מהם, שהיה ביקור כל כך מוצלח, כל כך חם, והפגישה עם הרעיות של ראשי המדינות כל כך תרמו. באמת בילינו שעות ארוכות, דיברנו הרבה על העוצמות של נשים גם, ואנחנו מתקרבים ליום האישה, אז גם דיברנו על זה של התפקידים המאוד בכירים שנוטלות שם נשים במדינה שלהם. ואותו דבר גם היה לי באוסטרליה, קשר מאוד יפה שיצרתי עם רעיית ראש הממשלה. הלכנו יחד לקפה יהודי בלב שכונת מגורים לשתות קפה, והתקבלנו מאוד בחום על ידי כל האנשים שם. זה היה ממש מרגש, וגם הסתובבנו שעות בפארק הלאומי של סידני, ישבנו באמת לאורך שלושת הימים היינו יחד, וזה דבר שהוא באמת מחזק את הקשרים. אני שמחתי להכיר אותן, נשים מאוד מיוחדות, חכמות, ואוהבות את ישראל. אוקיי. לא, אני מזכיר שזה היה רק הפרומו. ברעיון המלא הוא הולך להפנות לשרה את כל העינונים הקשים. אין סיבה לצחוק עליו. באמת, זה באמת, זה בדיחות חסרות טעם. להגיד שהוא לא מראיין אל הכלב הזה ששמים על הדשבורד. להגיד שהוא סטנד גדול למיקרופון, שהוא התחשמל מהמיקרופון, שהוא הקשיב במקביל באוזניות לתשדורת מאלוהים. להגיד שקאיה אכלה לו את הלשון, שיש לו טיקים עצבניים לא רצוניים, שרק בצד שלו של המטוס יש רעידות. זה חסר טעם, זה חסר טעם להגיד שיש לו פחד טיסה והוא בלה שלושה בקבוקי רסקיו ועכשיו הוא משותק מהלשון ומטה. זה לא יפה להגיד שהוא פתאום שם לב שמאחורי שרה על הכנף של המטוס יושב קוף גדול. שהוא פתאום נזכר שהוא שכח להזמין ארוחה כשרה ועכשיו הוא יקבל את האוכל קר חצי שעה אחרי סימון חלק לדתי. זה באמת, זה הכל בדיחות חסרות טעם. וגם בואו. למה סתם להשמיץ? אולי הוא כן דיבר, ולא שמענו בגלל הדיבורים של שרה או בגלל הרעש של המנועים של המטוס. בואו נשתיק רגע את כולם חוץ ממנו, בואו נשמע רק אותו. הכתיבה הכי קלה שהייתה לתוכנית הזאת אי פעם. אי פעם. פסיכולוג בשירות הציבורי. כן. אגב, זה גם רק נראה לכם שהוא לא מדבר ריקלין. זה פשוט שהקולות בראש שלו מראיינים את הקולות בראש של שרה. אוי, זה רעיון מדליק. יש דו-שיח מאוד פורה בין הקולות בראש של ריקלין. אבל אתה יודע איך זה בטיסות, ליאור. אתה יודע, בטיסות הרי הכל קטן. יש לך בוטנים קטן, קולה קטן, מראיין קטן. אני מציע שנדבר רגע על האיש הזה שמשפחת נתניהו וערוץ 20 בחרו לשים מול שרה עם מיקרופון. הוא נראה לכם מוכר מאיפשהו, נכון? נכון? קוראים לו שמעון ריקלין. הוא ארכיאולוג, יש לו אפילו תואר שני בארכיאולוגיה. אולי בגלל זה הוא נהנה כששרה חופרת. באמת, באיזשהו שלב בחיים הוא עבר לגור בהתנחלות ביהודה ושומרון. הוא התחיל בפעילות ציבורית. בפריימריז האחרונים לבית היהודי נבחר במקום 16, ובזמן האחרון, כשכלי תקשורת מפחדים מביבי וחלקם מתחנפים לביבי, עושים הכל כדי להראות לביבי שהם לא שמאלנים חרוצפו. אז שמעון הארכיאולוג נהיה איכשהו איש תקשורת, עיתונאי, בגלי צה"ל, בערוץ 2, בערוץ הכנסת, וגם כאן בערוץ 10, וכמובן בערוץ 20. וככה הוא קיבל את הרעיון הבלעדי הזה עם שרה נתניהו בתקופה מאוד מעניינת, והבעיה היחידה ברעיון, הוא לא שאל שאלות. כי אתה יודע למה, כי מקום 16 בבית היהודי זה המקום שבדרך כלל איתו אני נרדם. הוא לא שאל שאלות, שמעון. ולכן זאת הרשימה שלנו הערב.
עשר שאלות ששימון ריקלין היה צריך לשאול את שרה נתניהו. מי יגיש? זה מאוד מעניין. מי שיגישו את הרשימה הערב הם 10 אנשים בשם שימון שהם לא עיתונאים ואנחנו מצאנו והבאנו לטלוויזיה. הם לא פחות מתאימים משימון ריקלין. תגידו שלום לשימון אוליצקי, רכז אדמיניסטרטיבי מירושלים. שימון איסטיבו, מפקח בנייה מקריית אונו. שימון סמית, מוזיקאי מתל אביב. שימון צוק, הידרולוג מקריית אונו. שימון קהר, איש שיווק באינטרנט מנתניה. שימון לובה, תלמיד תיכון מבית אריה. שימון ויינטרוב, מפתח אתרים מתל אביב. שימון קורנמן, מהנדס תקשורת מירושלים. שימון גיברלטר, מתכנת מתל אביב. ושימון לוי, סטודנט להנדסת תעשייה וניהול מנתניה. ערב טוב לכולכם. בואו נלך על זה. 10 שאלות ששימון ריקלין היה צריך לשאול את שרה נתניהו. נתחיל בראשונה. גברת נתניהו, חזרת השבוע מטיול ארוך בחול. הבאת לעובדים טובלרון? ידוע שקצוות משולשים כואבים יותר כשהם פוגעים בראש. היי, לפחות הוא לא מהנהן. נכון. מספר 2. גברת נתניהו, כפסיכולוגית ילדים, ילדים שרואים אותך נוסעת כל כך הרבה בעולם, לא מתבלבלים וחושבים שאת דורה? מספר 3. גברת נתניהו, קו ההגנה שלך הוא שפסיכולוגית במשקלך לא יכולה לשתות 3 בקבוקי שמפניה ביום. אז מה את עושה איתם? שופכת על בריסטול כדי להכין מבחני רורשך? גברת נתניהו, את ובעלך ביקרתם לאחרונה במדינות ברחבי העולם. נחשפתם למנהגים אקזוטיים של המקומיים, כמו למשל לשלם בעצמם על הארוחות? איזה יופי. הילדים, מה שמדהים במנהג הזה? ובכל העולם. 10 שאלות ששימון ריקלין היה צריך לשאול את שרה נתניהו, מספר 5. גברת נתניהו, בתור פסיכולוגית, את מסכימה עם פרויד שאמר שסיגר הוא רק סיגר? או שאת מהאסכולה היונגיאנית שגורסת שלפעמים סיגר הוא טובת הנאה? נכון, מספר 6. גברת נתניהו, זה נכון שבביקור באוסטרליה אימצתם קנגורו במקום הכלבה קאיה? כי הוא קופץ בין החדרים מבלי לדרוך על הרטוב. מספר 7. גברת נתניהו, התחבת לפגישות של בעלך עם מאיר דגן כדי להתערב בקבעת ההחלטות או כדי להתייעץ מה עושים כשנדפק הכבד? סנאפ, סנאפ. עיתונות, מספר 8. גברת נתניהו, את לא חושבת שזה בזבוז מיותר, ההצטרפות שלך לנסיעות ראש הממשלה לחול? למה המדינה צריכה לממן את מחיר צו ההרחקה שלך ממני נפתלי? איזה רעיון גרמי זה. זה הכל, מספר 9. גברת נתניהו, זה נכון שהסמלה הוורודה שלבשת בוושינגטון הייתה לבנה, אבל בכביסה ירד צבע מהחולצה עם אדם של מני נפתלי? ולסיום, שאלות ששימון ריקלין היה צריך לשאול את שרה נתניהו, מספר 10. גברת נתניהו, מתי בכית וצחקת, ובכית וצחקת, בפעם.